1,500,000 הבן אדם הזה מבקש 1,500,000 שקלים על BMW M4 חדשה שאמורה לעלות 700,000 שקל. למה שהוא יעשה דבר כזה? שימו לב, יש לו לוחית מקורית לחלוטין, זה מה שאתם רואים, זה מה שזה. המספר של הרכב שלו זה פשוט 8 פעמים הספרה 3. 333, 33, 333. הבן אדם קנה את הרכב לא מזמן, איכשהו בדרכים שאני לא יודע להסביר. הבן אדם הזה קיבל את הרישוי, באמת, את הלוחית הכי מטורפת שאני ראיתי היום. האמת שרכבים אמורים להסתיים ב-0 ואז 3 או 0 ואז 4, אולי בעתיד 0 ואז 5, אבל רכב שהוא 8 ספרות, אותה ספרה, זה דבר שעדיין לא נראה בישראל. ומה דעתכם? הוא עומד לקבל 1,500,000 שקלים על הרכב שלו? תחושת בטן שלי, הוא יקבל הרבה יותר ממה שהם אמר בעולם.